היישוב נגוהות עלה לקרקע ב-1988, יישוב מבודד בדרום החברון. הגישה אליו מאז הסכימי אוסלו דרך הרשות הפלסטינית. היישוב מתוכנן להיבנות על 3 גבעות. מהגבעה הראשונה, שאוכלסה כולה, עברה משפחת בן דוד בשנת 2002 לגבעת הבוסטן, וב-2008 עברה לגבעה השלישית, גבעת בית הכרם. שם הקימה משפחת בן דוד בית, אחרי שכבר קודם נטו במקום כרם לייצור יין. הפסטורליות לא נמשכה זמן רב. כשפרצה מדיניות ההקפאה, האוסרת על יהודים לבנות ולהתרחב, ביתם נהרס על ידי המדינה בנובמבר 2009. שוב בנו ושוב הרסו. הכרם בינתיים גדל, הגיע לשנתו הרביעית, שנה בה משפחת בן דוד קיוו לראות ברכה בעמלם. באמצע חודש יוני 2010, ערבים הציתו את הכרם ורוב עמלם הלך לטמיון. Several days ago, Nathan called me and he told me that there was a fire in his vineyard, and when I came here, I was shocked. Someone lit a fire near in Nathan's vineyard, and you can see the damage. The vineyard is 4 years old, and it was just about to be harvested. But this year it won't be harvested. The damage is almost total to some part of the vineyard, about half of the vineyard. And this bunch, for example, will not be harvested. It will not ripen and will not be harvested. I think that the damage is of several thousands of shekels. I take off this and it's all burned. You see the gray color? Instead of green, this vine is dead already. We'll have to replace it and to plant a new vine instead of it. בערך חצי מהיבול פשוט התייבש, וגם כל המערכת השקיה, כל הצנרת נמסה. אך לא משפחה כבן דוד מרימה ידיים. הם מקווים לשקם את הכרם, לטעת, לפרוס צנרת מחדש, להדלות את הגוונים ולחכות 4 שנים. אנחנו משתדלים לעמוד באתגרים של ימינו. אנחנו מנסים ליישב את הארץ בכל מחיר. והמחיר כבד, אבל אנחנו ממשיכים. קרן ייבנה לבנייה, הרחבה והתיישבות בגבעות יהודה, מיסודה של נשים למען עתיד ישראל, נשים בירוק, נרתם לעזרת משפחת בן דוד. כדי שאפשר יהיה לשקם את נזקי השריפה, דרושים 50,000 ש"ח, סכום קטן, למשימה לאומית גדולה. היו שותפים. מאיפה הכוח להמשיך? מהקדוש ברוך הוא, מהמטרה, מהייעוד שיש לכל בן אדם להתאמץ לתיקון עולם חוד שדאי, ליישוב ארץ ישראל. ברוך השם, ממשיכים כמה שיהיה כוח.